אוקיי, מקפלים בשלב הראשון, אחרי זה שלב שני, מקפלים, קיפלתם יופי, ממשיכים לקפל, ככה מהדקים, ואז מקפלים. בסדר, לקפל, לקפל, הבנו. מקפלים, מקפלים. כמה איסורים והנחיות הורידו עלינו, ולא רק עלינו, על השחקנים המסכנים שלנו. שכטר, אי אפשר להתחבק אחרי גול. גלאזר, אסור לתת כיף אחרי גליץ'. מה כן אפשר לעשות? שמחה ששאלתם. ברוכים הבאים למדריך לחוגג. שדווקא לא נפגע מההנחיות. ריקן היקר, הריקוד שלך שורד כל הנגיף. לעומת זאת, גולסה, אנחנו נצטרך שתנסה לשמור על 2 מטר. אצילי, גם אתה בבעיה עם חגיגת האופטימטריסט שלך. אסור לגעת בפנים, אבל אתה יודע, פשוט תרחיק את הידיים טיפה. מיכה, אתה בבעיה. אילון, גם אתה בבעיה. ויוני, אתה בווחד בעיה. למזלכם, חשבנו על כמה חגיגות אלטרנטיביות במיוחד עבורכם, ונתחיל באובייסט, הסטרילי, פשוט לשים מסכה. ככה גם השופט לא ישמע את הדברים שאתם אומרים לו. הסטרילי המוגזם, מסכת אף ופה, כפפות, אלכוג'ל, מסכת רתחים, אלכוהול זה קפוצ'ון, אבל זה באמת רק לחובבי אקסטרים. חגיגת האני משלכם. חגיגת הגל השני. חגיגה שאני אישית מאוד אוהבת, אמרים. אולי, איפה אתם? איפה תתעוררו, יאללה? לרומנטים שביניכם, חגיגת הדון ג'ואן. שחקן הפקיע גול, פשוט תפריחו נשיקה לעברו והוא יתפוס אותה, איך שבא לו. אתם יותר בקטע של לעשות שמח? אז מה עם איזה חפלה קטנה? כל השחקנים קוראים ברך ונותנים בכפיים לשחקן שהפקיע גול. ונסיים בחגיגה עם רמת ביצוע גבוהה. שחקנים, אתם טובים עם הרגליים, אתם חולים על רשתות. למה שלא תעשו את חגיגת הטיקטוק? ועוד דבר רגע, זה אולי לא קשור לחגיגות, אבל אסור לכם לירוק על הדשא. שפריץ קטן של אלכוג'ל עושה את העבודה, וגם נראה אותו דבר. אלו אלטרנטיבות שלנו לתקופה הקרובה, מקווים שיהיה לנו המון סיבות לחגוג. יאללה מכבי! שיט, נגעתי בפנים. אלכוג'ל? צלמות. Drop your blow, blow.